אני אלינה, אני מנהלת פיתוח בסייברפרוף. כשהתחלתי לעבוד בסייברפרוף לפני שנתיים ורבע, אני הייתי בערך העובד המספר 11 בחברה, ו-R&D היה בערך 4 אנשים בתקופה ההיא. היום צוות R&D כולל כמעט 50 איש. אנחנו חברה גלובלית, גם תחום הפיתוח הוא בעצם מבוזר, יש לנו צוותים באוקראינה ויש לנו צוותים בהודו וצוותים בארץ. אני מנהלת כרגע שני צוותים בארץ ושני צוותים באוקראינה. זה בערך חצי חצי. אומנם CyberProof היא חברת שירות, אבל השירות שהחברה שלנו נותנת הוא שירות ייחודי ומתקדם, וכדי לאפשר בסייברפרוף לתת שירות ברמה כזאת, אנחנו מפתחים פלטפורמה שמשרתת את האנליסטים שלנו ואת השירות שאנחנו נותנים, ועל ידי כך המתודולוגיה של החברה מתפתחת יחד עם הטכנולוגיה. ולמעשה החברה לא הייתה יכולה לתת את השירות שהיא נותנת היום ללא הפלטפורמה שאנחנו מפתחים, כך שאנחנו רואים חלק מאוד מאוד גדול בהצלחה של החברה. אני אוהבת אקשן, אני אוהבת לראות דברים שהם צומחים, וסייברפרוף היא חברה שהיא צומחת כל הזמן, בוודאי בשנתיים וחצי האחרונות שאני נמצאת, אבל אנחנו נמצאים בשיא הזינוק גם עכשיו, והדברים פה כל הזמן משתנים ומתפתחים, ולכן יש פה הרבה מאוד עניין. גם מבחינת הטכנולוגיה אנחנו שואפים כל הזמן להיות בשיא של הטכנולוגיות, אז אנחנו גם מתעדכנים כל הזמן, שיש פה אתגר מתמשך גם בתחום הזה, וזה מה שקוראים לי בעצם להישאר פה. אז דבר אחד שמאוד מדליק מפתחים זה שאנחנו חברת CyberSecurity, זה תחום שהרבה מאוד מפתחים היו רוצים לעבוד בתחום הזה. מצד שני, ההתפתחות שלנו יחד עם הטכנולוגיה והרצון להתקדם עם הטכנולוגיה, אז מצד אחד רוב התפקידים שלנו בפיתוח לא דורשים רקע ב-CyberSecurity, גם אם זה בונוס מאוד נחמד ואנחנו תמיד מעדיפים לקלוט אנשים שמבינים גם את הדומיין, אבל אני חושבת שזה פתח מאוד מאוד נחמד לאנשים שרוצים להיכנס לתחום הזה ואין להם את הרקע, אז התפקיד הזה יכול להיות בהחלט מדרגה כזאת. אחרי שאנחנו עובדים בצמוד גם לצוות האנליסטים, נחשפים פה להמון המון תוכן שהוא פיור סייבר, ובעצם התפקיד הזה יכול להיות גשר כזה לעולם הסייבר, גם למישהו שאין לו רקע.